שמוליק קיפוד, כתב וצייר כוש. גדי חלה, הוא שכב במיטה ואמר לעצמו, כמה עצוב לי, לחברים שלי אסור לבקר אותי, אני חולה, נכון? אני שוכב לבד במיטה, אין לי חברים, רק החמורים על הפיג'מה שלי, אבל אי אפשר לדבר איתם, כמה עצוב לי. פתאום הוא שמע רשרוש בחלון. הוא הסתכל וראה כדור עם קוצים וראש קטן מצית מלפנים. בוא אליי, אמר לו גדי בשמחה. הכדור נכנס לחדר והתקרב אל המיטה. גדי הושיט לו את ידו דרך סורגי המיטה. הכדור עם הקוצים התקרב לאט לאט. הוא השיט את ראשו הקטן, חייף, ונגע בידו של גדי. מי את החבר? שאל גדי. אני קיפוד, אמר הכדור עם הקוצים. ואיך קוראים לך? קוראים לי שמולי קיפוד, ולי קוראים גדי. אני חולה, אל תתקרב אליי יותר מדי. אבל מותר לך להישאר בחדר, נהיה חברים, טוב? טוב, אמר שמולי קיפוד, גם אני חיפשתי חבר. גם לי היה עצוב לבד. גדי שמח מאוד וניענע את סורגי המיטה. אבל שמולי קיפוד נבהל והתקפל כמו כדור. אי אפשר היה לראות לא את הראש שלו ולא את הרגליים שלו. שמוליק, שמוליק, צעק גדי. מה קרה לך? איפה הראש שלך? איפה הרגליים שלך? שמוליק, שמוליק. אני מפחד. כן, לחש שמוליק מתוך הכדור. שמעתי רעש. אבל אתה מצחיק נורא, אמר גדי. תראה, אתה רק כדור עם קוצים, בלי ראש ובלי רגליים. אתה נורא מצחיק. לאט לאט התיישר שמולי קיפוד והוציא את הראש שלו ואת הרגליים שלו. אני רק ניענעתי את המיטה, אמר גדי. למה נבהלת כל כך? טוב טוב, אמר שמולי קיפוד בחס. ואתה? אתה חושב שאתה לא מצחיק? תראה, השערות שלך עומדות כמו הקוצים שלי. תנסה להתקפל כמו כדור. נו, נראה אותך. גדי התגלגל במיטה. אתה מפריע לספר סיפור. גדי התגלגל במיטה וניסה להתקפל כמו שמולי קיפוד. ניסה וניסה, וכמובן שלא הצליח. שמולי קיפוד עמד לרגליו. קספיאן, תראה. קספיאן, תראה. וצחק, וצחק, וצחק. שניהם שמחו מאוד. ואז אמר גדי לשמולי קיפוד, אנחנו חברים טובים. לשנינו יש הרבה קוצים על הראש. אתה יודע מה יש לי? מה יש לך? שאל שמוליק. יש לי תות, אמר גדי. אני אוהב תות, אמר שמוליק והתקרב אל המיטה. נו, בוא. בוא, קח תות, אמר גדי. הוא אכל חצי וזרק את החצי השני לשמוליק. וכך אכלו הרבה מאוד תותים ביחד עד שהתעייפו. שמוליק פתח את פיו הקטן ופיהק. אני רוצה לישון, אבל אין לי מיטה. אני מרשה לך לישון בקופסת הצעצועים שלי, אמר גדי לחבר שלו. אבל אני אהיה רעב בלילה, אמר שמוליק. אז גדי שם לו את כל התותים בקופסה, ושניהם שכבו לישון. איזה יופי כשחברים ישנים ביחד באותו החדר. בבוקר קם גדי, ואוי ואבוי, שמולי קיפוד התגלגל בלילה בקופסה, וכל התותים נתקעו בקוצים שלו. שמולי כמעט ובכה. אוי ואבוי, גדי ראה שעצוב לו מאוד. הוא ירד מהמיטה והוריד לו את כל התותים. הוא שם את שמולי קיפוד על ידו ושאל אותו, היי, מה יש לך? הרי אנחנו חברים, נכון? בטח, ענה שמוליק, אבל עצוב לי, אני צריך לחזור הביתה. אבא ואימא שלי מחפשים אותי ודואגים לי. אני מבין, אמר גדי, אני מבין אותך. לפעמים גם אבא ואימא שלי מחפשים אותי ודואגים לי. הוא לקח את שמוליק החוצה והוריד אותו לארץ.
שלום גדי, אמר שמוליק והתחיל ללכת. שלום שמוליק יפוד, אמר גדי, תמסור דרישת שלום לאבא ולאמא שלך, ותחזור לשחק איתי. תודה בעדתות. שמוליק התחיל ללכת. בבקשה, אמר גדי, שלום שלום. הוא עמד והסתכל איך שמוליק יפוד. לך, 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 לך.